פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, הרב קריספי שאנחנו מאוד אוהבים אותו, הרב צמח, רבנים, הקהל הקדוש, הגבאים העיקרים, המקום המתוק הזה, תענוג להיות פה, תבורכו מפי עליון. יש דבר שמאוד מאוד מחזק אותי השנה במיוחד. הרבה שנים אני מתבונן במצווה שכתוב שחייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, מכיוון שאני הסתבכתי עם זה קצת. כשהייתי ילד, כשנולד לי הבן הראשון, אז ניסיתי להראות איך מקיימים את המצווה, איך אתה אומר לבן שלך, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. איך אתה מקיים את המצווה כשאתה בעצמך לא היית אף פעם במצרים? איך עושים את זה בקיצור? ויותר זה מורכב, מכיוון שמי שמתבונן רואה שהמצווה הזאת היא מצווה שקיימת, היא כתובה בתורה סביב פסח לפחות 4 פעמים. זאת אומרת, בכל אחד מהבנים, בחכם, ברשע, בתם, שלא יודע לשאול, התורה מספרת את זה באופן של נוכח, כן? גם בכל אחד מהם, לא אעריך להביא לכם את הדוגמאות, כל אחד יכול לראות את זה בפנים, בתוך החומש, וגם בשבת, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, התורה מדברת על שבת, כשאתה מספר את השבת, אתה מספר את זה בלשון נווה ונוכח. יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך, צאתך. וגם הזכירה של יום-יום, נכון? אתה אומר את הפסוק הזה. סליחה, לשבת זה, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, וכן נוכי מצבך, וזכרת כי עבד היית, ויום-יום זה למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, שזה, זאת אומרת, זה לא רק על פסח, זה גם על שבת, זה גם על חגים, זה גם על יום-יום, הציווי הוא עליך. איך אתה עושה את זה? וראיתי השנה משהו מאוד מעניין, שיחה שכתב אותה הרבי מחב"ד. האמת היא שאם לא הייתי קורא שזה הרבי מחב"ד, הייתי חושב שכתב את זה אחד מרבני מרכז הרב, או הרב קריספין, או... אבל זה, הרבי מחב"ד כותב את זה, וזה ממש דבר מופלא. הוא כותב דבר מאוד מעניין, הוא אומר, בשיחה בכ"ו ניסן תשנ"א, התאריך הוא משמעותי, הוא אומר, אנחנו מברכים בכל שנה בפסח, אשר גאלנו וגאל את אבותינו, והמשמעות של הביטוי הזה, של הברכה הזאת, שאתה לא מדבר רק על גאולות שהיו ביציאת מצרים, אלא גם על דבר שקורה בימיך. אמרתי לכם שתאריך הוא משמעותי, שבשנת תשנ"א, זו שנה שהייתה יציאה של יהודי רוסיה, אחרי 70 שנה שאף אחד לא היה יכול לצאת אחרי חומות הברזל, וקרה אותו מהפך מפורסם שנפל לשלטון הקומוניסטי ועלה שלטון קצת דמוקרטי, ואפשר ליהודים לצאת, והוא כותב בשיחה שהיציאה הזאת של יהודי רוסיה זה כמו יציאת מצרים, בדוגמת יציאת מצרים. כשאתה מודה בליל הסדר, אתה מודה גם למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלה, הוציאנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, מעבל ליום טוב, ונאמר לפניו הללויה, עשה לאבותינו ולנו. זה נקרא לנו. לנו זה בהתייחס לכל המאורעות שקורים בימיך. על זה אתה אומר, עשה לאבותינו ולנו. ויש לזה גם כמה הוכחות מאוד חזקות. אחת מהן, זה קצת מורכב, אבל אני אומר לכם אותו, אם יש לכם ככה ראש בשעה כל כך מאוחרת. אנחנו, מה? אנחנו אומרים בברכה, כן השם אלוקינו, הגיענו למועדים ולרגלים הבאים לקראתנו לשלום, שמחים בבניין עירך ושמחים בעבודתך,
ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים, אשר יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון. נכון? זו הברכה שאנחנו מברכים בהגדה. ויש לזה קושייה גדולה. אנחנו אומרים, מתפללים שיבוא חג פסח, נכון? שנקריב קורבן פסח וקורבן חגיגה, מן הזבחים ומן הפסחים. יהיה פסח לעתיד לבוא? האם אחרי הגאולה יהיה חג פסח? ההלכה אומרת שלא. זה פסוק מפורש, נכון? לא י... לעתיד לבוא, כתוב, לא יאמר חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את בני ישראל מארצות צפונה מכל הארצות. בגמרא יש מחלוקת. אנחנו מזכירים אותה בהגדה. האם לא יאמר בכלל? או זה יהיה תפל, כן? למי שאומר כל ימי חייך, ימי חייך ימים, כל ימי חייך הלילות, אז לעתיד לבוא להזכירו בכלל, נכון? מי שאומר ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך לבוא לימות המשיח, אז הזכירו. ההלכה נפסקה, שאנחנו מזכירים יציאת מצרים גם היום וגם בלילה, נכון? אנחנו מזכירים גם בשחרית וגם בערבית יציאת מצרים. אם כן, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. וימות המשיח לא יזכירו בכלל, נכון? אז אם ככה, לא יהיה פסח לימות המשיח, אז מה זה, ונאכל שם מן הזבחים מן הפסחים? שאלה? לחזור או ברור? לחזור? זה ברור, רק זה מאכזב. אה? זה ברור, רק מאכזב. לא, יש תשובה. התשובה תשמח אותך, רבי צמח. יש תשובה, אפשר להגיד שזה ברור בלילה גם עכשיו וגם ימות המשיח. אה, טוב, זה... אבל לפי דעת רב אליעזר בן עזריה, הוא אומר שלא יהיה. פירוש, אולי זה ברוח הדברים שאתה אומר. פסח הוא לא רק חג של יציאת מצרים. הראיה, הכי פשוטה, שאנחנו יודעים שרחל, שרבקה חגיגת פסח, נכון? כתוב על רבקה, אומרת ליצחק, קח לי שני גדיי עזים מן הצאן. רש"י אומר, אחד קורבן פסח, אחד קורבן חגיגה. על מה היא חוגגת? הרי לא היה, עוד לא יצאו ממצרים. על מה? נכון? על לוט כתוב, ומצות עפר ויאכלו. על מה מצות? עוד לא היה שעת חיפזון. נכון? על מה? התשובה היא מאוד ברורה. ברית בין הבתרים הייתה בפסח. כך רש"י אומר, הלל שימורים מול השם. בליל הסדר בברית בין הבתרים, הקדוש ברוך הוא קורא את ברית עם אברהם, ואומר לו, גר יהיה זרעך בארץ עודיים, ועבדו מבינו אותם 400 שנה, ואחר כך יצאו ברכוש גדול, ויבואו גם לארץ ישראל, לזרעך נתתי את הארץ הזאת, ו... הוא גם מבטיח לו על ארץ 10 עמים, לא רק 7 עמים, זאת אומרת, הוא לא מבטיח לו רק על הכיבוש בימי יהושע, אלא גם על הכיבוש של העתיד לבוא, של 10 עמים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא קורא את ברית עם אברהם על כל ההיסטוריה של עם ישראל. הוא מודה לך, יש היסטוריה, אני מראה לך את הכל. את הכל מתחילה ועד סוף. ולכן, כשבאים המלאכים לבשר את שרה על ידת יצחק, הם באים בערב פסח. ערב פסח. למה? כי זה נקודת ציון במימוש הברית. הברית, גר יהיה זרעך, קודם כל שיהיה זרעך, נכון? אז לכן הם מגיעים בתאריך הזה. וכשיצחק רוצה להעביר את הברכה לבן שלו, הוא למעשה רוצה להמשיך את, את אותה ברית בין הבתרים, את אותה הבטחה שהיא עוברת מאברהם ליצחק, מיצחק לבן שלו, הוא חשב עשיו, זה יעקב, אבל זה קורה בליל הסדר. בליל הסדר הוא אומר ויתן לך אלוקים. בליל הסדר יש צעקה כמו שהייתה צעקה ביציאת מצרים. בליל הסדר גם כן מושמדת סדום ועמורה.
כי זה מתאים, זה חלק מה... כל המהלכים האלה זה חלק מקיום הברית. והירידה למצרים בליל הסדר, והיציאה ממצרים בליל הסדר, והגעה לארץ היא בחודש ניסן. זאת אומרת, ניסן ופסח הוא למעשה היום שבו אלוקים קוראת ברית עם האבות, והיא הולכת ומתממשת לדורי דורות. ולכן גם הגאולה עתידה להיות בניסן. אז נכון שלא יחגגו בניסן את יציאת מצרים, אבל יחגגו בניסן את הגאולה עתידה. בניסן נגאלו ובניסן עתידים להיגאל. כי בניסן זה התהליך, זה התאריך שבו הגאולה מתממשת צעד אחר צעד. ומכאן הוא אומר הרבי, הוא אומר אנחנו צריכים להודות לדברים שקורים בימינו, כי כל מה שקורה בימיך זה חלק והמשך לתהליך היישום של ברית אבות. הוא מזכיר גם את הניצחונות הצבאיים שיש לישראל, מה שהיה באותה שנה, תשנ"א, זה הניצחון על סדאם חוסיין, והוא כותב, זה לא פחות נס ממה שלמכה מצרים בבחוריהם. אני אחרי שראיתי את השיחה הזאת, חילכתי לחפש את בשיחות אחרות. אז ראיתי שבהרבה שיחות אחרות הוא מדבר על חובת ההודעה שיש בדורנו, על ניסים שהקדוש ברוך הוא עושה בדורנו. הוא כותב על ששת הימים, הוא כותב, שזה ניסים ונפלאות, הוא כותב שמה ניסים יותר גדולים ממה שהיה בפורים. ככה הוא כותב. אומר, בפורים זה נס קטן לעומת מה שקורה בימינו. שם היית צריך לחשב, שנת שבע למלכותו, שנת שלוש למלכותו. הוא אומר, היום רק תפתח את העיניים ותראה. רק תפתח את העיניים ותראה. אחת הדוגמאות שהוא הביא, שגם קרה באותה שנה, זה ביטול... זה הסכם לפירוק הנשק הגרעיני, שאני אף פעם לא ידעתי כמה הוא משמעותי, אבל אחרי שראיתי שהוא כותב, אז לך קצת לחפש. זה גם כן באותה שנה, היה הסכם סטארט אחד, שבו פורקו 80% מכלי הנשק הגרעיניים בעולם, והכימיים. והוא אומר, הנה אורו של משיח, שעליו נאמר שבימיו לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו למלחמה וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתו אותם למזמרות. הנה זה קורה. זה קורה בימינו. אז ברור שזה לא ימות המשיח בשיאם ובגבורתם. אבל זה תהליך. אבל באמת כתוב שבשונה מיציאת מצרים, ששם נאמר שהכל היה בחיפזון, כתוב של הגאולה העתידה, לא בחיפזון תלכו, תצאו, מנוחה לא תלכון, כי הולך לפניכם השם ומאספכם אלוהי ישראל. במילים אחרות, הוא אומר, אתה בליל הסדר צריך להודות על מה שקורה בימיך, מי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלה. אתה אמור להודות בליל הסדר גם על זה שאבא שלך עלה לארץ. ושאתה לא יושב היום באיזה מדינה ברוסיה או בסוריה או לא יודע, בכל מקום אחר. על זה חלק מההודעה. על, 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 על הרבה ברכות שמתקיימות בימיך, שהן חלק ממימוש מסע הגאולה של עם ישראל. וזה דבר מאוד מופלא. כי אם היינו רוצים לממש את זה הלכה למעשה, אז הרב קריספי, אנחנו צריכים להוציא תוספת להגדה של פסח. יש הרבה דברים שאנחנו צריכים להוסיף ולהודות עליהם. גם אם אתה לא עושה תוספת, אתה צריך להודות. כל כך הרבה דברים הקדוש ברוך הוא עשה בימינו שהם ממש פלא. שהם כולם חלק ממימוש ברית אבות, אותה ברית שנחרטה, בין אם זה ברית בין הבתרים, שזה היה בליל הסדר, ובין אם זה ברית מילה שהייתה יומיים לפני כן, למשל, שיעור התורה הזה.
שיעור התורה הזה הוא חלק משיעורי התורה שזכית היום להיות בהם, אתם האחרונים להיום. אני מתאר לעצמי שגם הרב קצין במשך היום הזה נתן איזה סדרת של שיעור התורה, והרב קריספי והרב צמח וכל הרבנים פה, ברוך השם. וככה אנחנו כל החודש הזה רצים, אנשים מזיעות בבית, אנחנו מזיעים במקומות אחרים. למה? כי יש צימאון של תורה בכל הארץ. ברוך השם, השתבח שמו, זה תענוג, אבל זה המציאות. זאת המציאות. הלוואי, היינו יכולים להגיע לחצי, לרבע מהמקומות שמבקשים אותה. הלוואי. הלוואי, אנחנו לא מספיקים להגיע. למה לא מספיקים להגיע? מכיוון שיש ברית שאלוקים קראת איתנו, ואני זאת בריתי אותה, אמר השם, רוחי אשר עליך ודבריי אשר שמתי בפיך, נכון? לא ימוש מפיך מפי זרעך ומפי זרע זרעך. אז אני אספר לכם רק סיפור קטן. כשאני הייתי בבר מצווה של הבן שלי, של הנכד שלי, אז ישבתי וחישבתי יחד עם המחותן שלנו, שהוא היה מנהל ישיבת שעלבים, כמה ישיבות היו בציוניות, היו לפני ששת הימים, לפני 50 שנה, וכמה יש היום. אתם יודעים את המספרים, אני מספר את זה בכל מקום רק כדי להבין את גודל הנס. ואם שמעתם אותי פעם אחת, תסלחו לי. כמה ישיבות היו? אז הוא ספר, ספרנו יחד, כל הישיבות התיכוניות, וכל האולפנות, וכל המדרשות, וכל הישיבות ההסדר, וכל, אז עוד לא היו מכינות גם צבאיות, ועוד, וכל הישיבות הגבוהות, ביחד, היו אולי 10. מאז, הציבור היהודי בישראל גדל פי 3. היינו 2.2 מיליון, עכשיו 6.6 מיליון. חישבנו בכמה היה הגידול, פי 3? ברור שלא. אז המספר כנראה קרוב לאמת, שיש פי 30 מוסדות ופי 60 תלמידים. שזה פלא גדול. איך דבר כזה קורה? עם ערוץ 2 וערוץ 10. איך זה קורה? אם מישהו צועק עד עתה, יש פעם מה לצעוק. אגב, זה גם בציבור החרדי ככה. זה מהפך, לא יאומן. אבל זה מה שספר לכם עכשיו, זה כלום מה אתם שישמעו עכשיו. אני זוכר לפני כמה פעמים פגשתי את הרב רוזנטל, שהיה אב בדין בחיפה. והוא סיפר לי, הוא אומר לי, אני למדתי בישיבה, בזמן שאבא שלך, הרב אליהו למד בישיבה, בקום המדינה. הוא אומר, אתה יודע כמה בחורי ישיבות היו בקום המדינה? אמרתי, שמעתי שלא היה הרבה. הוא אומר לי, אני אגיד לך כמה היו. בכל הארץ היו פחות מ-100. היינו 650 אלף יהודים בישראל, פחות מ-100. אז תחשבו, גדלנו מאז פי 10, נכון? נגיד היו 100 תלמידים, אז כמה היה צריך להיות היום? פי 10? כמה יש? 154 אלף. מה? כן ירבו, זה לא מספיק. זה במסירות נפש של הרב כהנמן, של הרב נריה, של הרב דרוקמן, של כמה צדיקים שמגדילים תורה, שמוסרים נפש להגדיל תורה. אבל זה מהפכה. זאת הברית שאלוקים כרת עם אבותינו. כי לא תשכח מפי זרעו. וזה קורה. זה קורה. זה קורה. וזה מדהים איך שזה קורה. זה מדהים, אנשים שואלים, זה מדהים. זה מדהים, זה מהפכה. פשוט מהפכה. אני נמצא בצפון, אני כעד רבי שמעון. אני רואה מה קורה ברבי שמעון. זה אולי מדד כזה, מדחום כזה. להבין את מה שקורה בעם ישראל. אתה בא לכותל. אתה לא מאמין. אני זוכר, אני מספר לאנשים, אנשים לא מאמינים לי. אני זוכר שאני למדתי במרכז, לפני 40 שנה. היינו באים להתפעל בכותל. 10 שנים אחרי ששת הימים. היינו במפעל בכותל שחרית בנץ, היה מניין אחד. אני אפילו זוכר פעם אחת שאני השלמתי את העשירי למניין. אני כבוד הרב, אתה רציני. כן, רציני, ככה היה. כמה גדלנו מאז? ב2. יש היום 2 מניינים בכותל.
זה מה שהיה, אני אומר לכם, ראיתי במו עיניי. אני ראיתי במו עיניי, לא תגיד סיפורי מה, ראיתי. סיפר לי יהודי, נחמיאס, אומר לי, לפני 60 שנה, היה בלג בעומר ברשב"י. כמה היו שם? אומר לי, אולי 1,000. בלג בעומר, 1,000 אנשים, היו ברשב"י, 1,000, אולי 2,000. זהו. מה אתה מדבר היום? הצבא אמר, המשטרה אמרה לנו שאין מספיק אוטובוסים במדינה להגיע ללג בעומר. אין, נגמרו אוטובוסים. אין אוטובוסים. אין מספיק אוטובוסים ללג בעומר. נדמה לי שהרב מימון, אחרי מלחמת ששת הימים, ביקש לקבל החלטה שיהיו 10 בטלנים, שהכותל לא יישאר ריק, שיהיו לזכור 10 בטלנים שישבו שם ולמדו. זה לא יאומן הדבר הזה. זה לא יאומן איזה מהפכה עם ישראל עובר. וזו מהפכה שהקדוש ברוך הוא קראת עליה ברית. ואנחנו חוגגים בליל הסדר את קיום הברית. על זה אנחנו חוגגים בליל הסדר. את הברית שנחרטה בלילה הזה. והאמת, על הברית הזאת כתוב שהיא ברית של 1,000 דורות. נכון? אשר קראתי את אברהם, שבועתו ליצחק, ויעמדיה ליעקב לחוק. לישראל ברית עולם, זכרו, על זה נאמר, זכרו לעולם בריתו, דבר ציווה ל-1,000 דור. אז מה הגמרא אומרת? מה זה 1,000 דור? 1,000 דור זה 1,000 דורות לפני מתן תורה נחרטה הברית. על מה כתוב שם? למור לך, אתן ארץ כנען, חבל נחלתכם. זאת אומרת, הברית על ארץ ישראל, או על התורה, שזה גם... גם עליה נאמר לוחות הברית, ארון הברית. גם היא נחרטה 1,000 דורות לפני מתן תורה, לפני ברית בין הבתרים. מה זה 1,000 דורות? כמה זה 1,000 דורות? כמה שנים זה 1,000 דורות? מה שבעת אלפים? מה פתאום? 10 דורות מאדם עד נוח. 10 דורות מנוח עד אברהם. מי אדם את נוח, זה 2,000 שנה, 20 דורות. אז כמה זה כל דור? 100 שנה. אז כמה זה 1,000 דורות? 100,000 שנה. אולי יותר, כי מי אדם את נוח זה 1,600 שנה. נכון? אז כל דור היה שמה מי אדם את נוח, 160 שנה. אני לא אומר לכם, זה לא, כנראה שהשנים לא רלוונטיות. דור זה כנראה קומה. כל דור יש לו תיקון, יש לו שלב, עוד מדרגה בהתקדמות, בצמיחה, כן? כמו עץ, כל שנה יש לו טבעת, נכון? כל שנה יש לו התקדמות, שלב בצמיחה שלו. אז יש שלבים, דורות זה שלבים. יש 1,000 שלבים שהעולם עבר מאז שנחרטה הברית, דבר ציווה ל-1,000 דור, עד שזכינו להתממש, לראות את המימוש שלה. בין אם זה בארץ, ובין אם זה בתורה, ובין אם זה בכל הדברים שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל. למשל, הטוב שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל. זה חלק מהברית. זה שהיום מגיע לפה, אתמול, שלשום מגיע לפה, נשיג ברזיל. המדינה החמישית בגודלה בעולם. והוא אמר לי איזה חבר, שרב בקהילה בריו, שמיום שהוא נבחר, הוא כל היום מדבר על זה שאנחנו, הם בברזיל, צריכים ללמוד מישראל איך הופכים שממה להיות גן עדן. מה שקראנו בהפטרה בשבת, בארץ הנשמה הייתה לגן עדן. זה חלק מהשבועה שלכן נשבע לאבותינו, בעקדה. זה שיש ריבוי טבעי בעם ישראל יותר מכל העולם המערבי. שזה פלא, אף אחד לא מבין את זה. אין איזה שום הסבר סוציולוגי. בכל העולם, מדינות, ככל שהן יותר עשירות, יש להן פחות ילדים. יותר, יש יותר ילדים, זה סימן לעניות המדינה. זה מדויק ב-180 מדינות בעולם. אבל בישראל זה לא עובד. נגד כל הסבר. לא רק באישה הדתית, שאתה יכול להגיד שזה הסבר, גם באישה החילונית.
ממש מתקיים בנו ביטיבך וירבך מאבותיך. כי ברך אברכך והרבה הרבה את זרעך, גם ברכה כלכלית, וגם פריון והרבה הרבה את זרעך. אין דבר כזה בעולם. או, יש מדינות שאין להם לא זה ולא זה. למשל איראן. איראן, גם הכלכלה על הפנים וגם הילודה על הפנים. יש מדינות כאלה בעולם. רוסיה. גם הילודה שם מאוד נמוכה, וגם הכלכלה מאוד נמוכה. ישראל זה פלא. פלא, ברך אברכך, והרבה הרבה את זרעך. למה? יש לזה שבועה. אלוקים נשבע. נשבע לאברהם, וזה מתקיים. על השבועות ועל הבריתות האלה אנחנו חוגגים בליל הסדר. כי אז מה אתה אומר? ואיש שעמדה לאבותינו ולנו. הברית, השבועה. נכון? על זה אתה אומר ואיש שעמדה לאבותינו ולנו. על זה אנחנו מודיעים. הוכחה לדבר הזה היא העובדה שעם ישראל 38 שנים במדבר לא חגג את פסח, נכון? ככה גמרא אומרת. היו רק שני פסחים, גם רש"י מביא את זה. הפסח הראשון והפסח השני הם חגגו. 38 שנים לא חגגו פסח, ובכניסה לארץ הם חגגו את פסח. למה הם לא חגגו את פסח? הגמרא שואלת. אה? לא עשו ברית מילה? למה לא עשו ברית מילה? לא הייתה רוח צפונית. ולמה לא הייתה רוח צפונית? היו נזופים. אבל האמת היא מאוד פשוטה. מה הם יחגגו? על דבר שהם מצטערים עליו? הרי הראש שלהם היה ניתנה ראש. בשנה ה-40 הם חוזרים 11 מסעות אחורה. כלומר, היה בנושא הזה סיסה בקרב מחנה ישראל. אז מי שלא עושה ברית מילה, לא יכול לחגוג את חג הפסח. כי חג הפסח הוא חג של הברית, למה אתה חוגג? לאכול מצה וחרוסת? זה החג שלך. החג שלך זה חג על קיום הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם אבותינו ואיתנו. לכן חוגגת אותו רבקה ואברהם ויצחק, ולכן גם לחגור אותו לעתיד לבוא, כי הברית לעולם תיבטל. כי כל קיבוץ הגלויות שאנחנו זוכים לו, מאיפה הוא? וזכרתי את בריתי יעקב, אף בריתי יצחק, בריתי אברהם יזכור, בארץ יזכור. משם זה מגיע. אנחנו אומרים את זה כל בוקר בתפילה. מאיפה הניצחון של צה"ל? מאותה השבועה, ויראה זרעך את שער אויביו. זה שצה"ל לא ממש את השבועה, שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם בתשובה שלמה. בעזר השם, שבוע הבא יהיה בחירות, עם ישראל ינצח, הכל יהיה בסדר. אבל זה, מאיפה זה מגיע? זה מגיע משם. זה מגיע מזה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, ואנחנו רואים את זה בחוש. סיפר לי הרב אייל קרים, הרב של צה"ל, לא עליכם, הלכתי לנחם אותו שבוע שעבר, אז הוא אומר לי, הוא גר בגבעתיים. הוא אומר לי, הסבא שלו היה חסיד קרלין, פתח שם בית כנסת, הוא סיפר את הסיפור של ההיסטוריה, סיפור מוביל. הוא מספר שבין גבעתיים לתל אביב היה הכל שממה, לא שממה, היו שם הרבה ערבים, לפני קום המדינה. הוא אומר, ורק התחילה המלחמה, כולם ברחו. היה, נהיה ריק, נהיה שטח ריק. לאט לאט יהודים התיישבו שם וכו', ואתם יודעים, היום זה השטח הכי יקר במדינה, בין גבעתיים לבין תל אביב. אומר לי, אבל זה היה הכל שם מלא ערבים, איפה הם? אומר לי, אפילו לא טרחו לגרש אותם. הם לבד ברחו. זה ידוע. 70% מהערבים של ישראל שברחו, ברחו בלי שללות, בלי שראו יהודי אחד. בביריה, 7 חיילים הבריחו כפר שלם. סיפר לי יהודי אחד, קוראים לו לידר, שבת, לפני שתי שבתות,
פגשתי אותו ביובה. יהודי, בן 90, ביקח, צלול. הוא אומר לי, אני יכול לספר לך שליפתה, זה כפר שנמצא בכניסה לירושלים, הוא אומר, שם היו ערבים רעים. יש כאלה אחי, יש טובים. אלה הם מהסוג השני. הוא אומר, באו שני חבר'ה מהאצל, עם שני פחים של נפט, עם חוט, עם גפרורים. לא היה להם אפילו חומר נפץ. אז רק פתיל קטן, באו לאיזה בית, ראו בית נראה להם מתאים, שמו את שני הפחים, שמו את הפתיל, מתחו את החוט, הדליקו, אמרו שמע ישראל וברחו. אומר, החוט נדלק, הגיע לפחים, התפוצצו הפחים, נהיה עשן, בום, ברוד. אומר, האלה של הבית ברחו מפחד עם פיג'מות, צעקו יהוד, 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 יהוד. אומר, כל הכפר, תוך שעה ברח, לא נשאר שם אחד. זה לא הגיוני, אבל זה פסוקים מפורשים. שהתורה אומרת, מעט מעט הגרשוני מפניך. והמם מהומה גדולה. מה זה אם לא, מה זה אם לא במה מהומה גדולה? מה זה אם לא במה מהומה גדולה? אנחנו חיים בדור של נס. אנחנו בדור הזה צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על כל הניסים שהוא עושה לנו. אבל ליל הסדר זה הזמן. לא צריך לבטל את יום העצמאות. אפשר גם וגם. אבל צריך להבין שזה הזמן שבו אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על כל הניסים שהוא עושה איתנו. אני ממש חייב לומר לכם, אחרי שככה הבנתי את זה, וזה, כשאתה קורא, זה ממש פשט האגדה. זה ממש הפשט של האגדה. ממש נראה לי שיש חובה לכתוב איזושהי תוספת, גם אם לא לכתוב, לפחות לספר לילדים. לא הרבי צמח. מתי עליתם לארץ? 42, ההורים. ההורים? מאיפה עלו? תימן. איך עלו? ברגל כמה חודשים עד עדן, נו? ושם חיכו כמה חודשים, אתה תספר את זה על הילדים שלך? עכשיו ודאי. עכשיו. ברוך אומר ועושה. הרב קריספין, מה? מאיפה באתם? מרוקו? מתי? 64. תשכ"ד. תספר על הילדים שלך. איזה מזל שהרב קריספין נמצא פה ולא נמצא במרוקו. וכן כל אחד פה. באמת זה נס, אני אספר את הסיפור של המשפחה שלנו, זה ניסי ניסים. בין אם צד אימא, בין אם צד אבא, זה ניסי ניסים. זה ניסי ניסים. זה עצם העובדה שיהודים במשך 100 שנה מגיעים מ-102 מדינות, אני אומר לכם, הרב הרבתי, אין יותר נס מזה. יש רשי שאומר על הפסוק שכתוב, ועשה אתכם מכנפי נשרים ואביא אתכם אליי, איפה זה היה? איפה היה הקטע הזה ביציאת מצרים? יש לכם סיפור ליל הסדר עכשיו. איפה זה היה? ועשה אתכם כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי. איפה היה אירוע של כנפי נשרים? הרי הלכו ברגל, ענני כבוד. איפה... אומר רש"י, בכינוס שהיה מכל מצרים לרעמסס, ומרעמסס לסוכות, על זה נאמר, ועשה אתכם כנפי נשרים. למה? כי החלק הכי קשה ביציאת מצרים, הוא החלק הראשון, לעזוב את הבית. לעזוב את הבית מהבית שאתה גר בו, מהמקום שאתה גר בו, אפילו החור שאתה גר בו, ולהחליט שאתה קם ויוצא, והתכנס למקום אחד. איך אתה מכנס אתכם? וואטסאפ, תנסה לכנס לשים, כמה תרחה היד שכנסו אתכם פה. מוד האורות, אני ראיתי עכשיו. איפה אלרועי? אשריכם. הוא המנוע. המנוע. וזה להיכנס אתכם. תחשבו שאלרועי צריך להיכנס 60 ריבו. בלי אס-אמס, בלי וואטסאפ. זאת הבעיה. נו איך? גם את האנשים. כן, בדיוק. נו איך עושים את זה? על זה אומר רש"י, זה היה כנפי נשרים. זה היה איזו סייעתא דשמיא פלאית. וגם המסע הראשון מרעמסס סוכותא, גם זה, שזה גם לא פשוט. אחרי זה כבר הלכו ברגל.
הלכו מהכוחות עצמן, הנקבות וכו'. איך כינסו לפה יהודים מ-102 מדינות? רק אם נתבונן, תראה שזה יותר פלא, זה באמת יותר פלא מיציאת מצרים. יותר פלא, אומר המערת זכירות, זה יותר נס מיציאת מצרים. על זה נאמר לא יאמר, על זה. על 102 מדינות, 102 שפות, לא יודע כמה שפות, תרבויות, זה אוכל עם סכין למזלג, זה אוכל עם שני מקלות של עץ. זה בכלל עושה גולות עם הידיים. איך התחתנו יחד, איך ידברו יחד, איך יקנו יחד, איך ילחמו, איך? איך עושים את זה? איזה נס זה? אנחנו חיים בתוך זה, כאילו, אל בא הנס מכיר בניסו. אבל זה נס, נס פלאי שלא יאומן, לא יאומן הדבר הזה. וזה, אתה אומר, הרצל. הרצל חי כמה? 5 שנים, 6 שנים. בתנועה הציונית. כמה שנים? אנחנו 102 שנה, יותר מ-102, אנחנו כבר 130 שנה כבר, בסיפור הזה. וזה לא מפסיק. כל שנה עולים לארץ בין 20-30 אלף יהודים, וכל שנה, ברוך השם, עוזבים את הארץ בין 20-30 אלף ערבים. מה אתם צוחקים? זה על המס, ככה. אתם רוצים לראות את זה בחוש? תחפשו רוואבי. רוואבי זה עיר ערבית שנבנתה בשומרון, חדשה, יש שם 5,000 דירות, השקיעו שם $1 מיליארד, מחיר דירה, 3 חדרים, בלי שעון שבת, $40,000. והעיר ריקה. ריקה, איזה לא משתכן? אני קונה 10. מה זה? אני אמכור דירה בצפת, אני קונה 20, לא עוד 10. כמה עולה דירה פתח תקווה רב? מי יודע? 2. אתה קונה דירה, אתה קונה שם 40 דירות. בלוק. ריקה. ריקה, ריקה, ריקה. למה היא ריקה? יש שם אפשרות ל-22 אלף דירות. למה אמריקה? כי אין ערבים עוזבים את המדינה. עוזבים, עוזבים. אירופה, רוצים את אירופה, לכו. אבל זה התורה אומרת, זה נס. אני אומר לכם, זה נס, אין דוגמתו. זה, מה חסר להם פה? מה חסר להם פה? יותר מדי טוב להם. העיקר שילכו, לא משנה, יותר טוב מדי טוב, יותר מדי רע. העיקר שילכו. מישהו אמר לי פעם שהסיבה שהם הולכים קשורה לפסח. אמרתי לו, מה הפסח? אני אגיד לכם, אתם, שמע לכם מוזר, אבל זה פשוט אמיתי. הם מאמינים שאנחנו מערבים בתוך המצות דם של ילדים פלסטינאים. עדיין. מה? נראה הזוי, נכון? מה? אתה עושה מי יוכל את זה, גם אני אומר מי יוכל את זה. שייך ראאד סלאח אומר את זה בגלוי. לא מאמינים לו, לא מאמינים לך. הם אומרים, אנחנו משוגעים, יבואו הילדים, יקחו את הילדים, עושים אותם במצות, נברח לאירופה. הוא שמע מפרו. אה? זה לא יאומן, אני אומר לכם, זה נשמע הזוי. זה נשמע הזוי, אבל הם אומרים את זה מפורש, ומאמינים בזה. ברוך השם שמאמינים בזה. הקדוש ברוך הוא יש לו את השיטות שלו. אבל הוא הבטיח לנו, מעט, מעט הגשנו מפניך, וזה קורה. לפני 100 שנה היו פה 80% ערבים, 20% יהודים. היום זה יתהפך. 80% יהודים, 20% ערבים. אנחנו כבר... נדמה לנו שזה ככה, הרב קריספילד, לעזור לך? כן, אני מקסר אבל... שלום הרב. סליחה שאני מפריע לך באמצע. שלום הרב. פשוט הרב מרגלית, שזכינו יחד לשבת יחד בישיבה וללמוד במרכז הרב. עוד ינבון בסביבה, דפנים ורננים יהיו.
יזכה להגדיל תורה ולהדירה. אני מספר את זה כדי להבין, לא רק להבין, אלא באמת לומר לעצמנו על מה אנחנו חייבים להודות בפסח. פסח זה העניין הזה. אני אומר לכם, הרבה שנים חייתי בתודעה שהברית שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו זה שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו והקדוש ברוך הוא מצלנו מידם. וזה באמת מפורש, כתוב, ואף גם זאת, ביותם בארץ חייביהם, לא גיאלתים ולא לא מעשים וגיאלתים וחלותן אפשר בריתי איתם. וזה נס לא, נס לא פחות מיציאת מצרים, לא פחות מקריאת ים סוף, שאנחנו שרדנו 1900 שנה בגלות. זה נס יותר, אם אמר על משהו, ירמיהו הנביא, לא יאמר עוד חי השם, כי אשר הוציא את בני ישראל ממצרים, כי אם חי השם אשר לב, ואשר הביא את בני ישראל ממצרים צפונה, ששרדנו 1900 שנה, זה יותר נס מ-210 שנים. כשנשארנו יהודים עם תורה אחרי 1900 שנה, זה יותר נס מאחרי 210 שנים. שם אחרי 210 שנים היינו מתת שערי תומה. איבדנו את הכל. היה לאברהם, יצחק ויעקב, נשכחנו הכל. 1900 שנה ולא נשכח, איך יכול להיות? עם אנטיוכוס ועם קיבזיציה ועם פרעות ושמדות ומה לא. נס. נס. נס פלא. על כל הדברים אנחנו מודים בכל ליל הסדר. על זה אנחנו אומרים אשר גאלנו וגאל את אבותינו. על זה אנחנו אומרים למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלה, ועל זה אנחנו יושבים בהסבה. אומר הרמב״ם, על מה אתה יושב בהסבה? כי אתה לא עושה זכר למה שהיה. אז זה לא צריך לשבת בהסבה. אתה אומר, אני עצמי יצאתי מחירות. אז פעם היינו מודים על זה ש... על הברית שנשארנו בחיים. אבל הברית יש לה 13 חלקים. אחד מהחלקים שלה זה שנשארנו בחיים. שהתורה נשארה בנו. יש לה ברית הזאת הרבה חלקים אחרים. למשל, אני הנה בריתי איתך, והיית לאב המון גויים. זה גם ברית. כך נאמר לאברהם אבינו ברית המילה. על זה אנחנו חוגגים גם בליל הסדר. 2000 שנה זה לא היה בסדר היום שלנו. אבל זה היום כן בסדר היום שלנו. היום זה כך בסדר היום שלנו. היום אנחנו בהרבה דברים, אולי רק טכנולוגיים בינתיים, אבל לא רק. ובעזר השם, עם ישראל יקיים את הברית הזאת בליל הסדר. להיות אב המון גויים. להיות לך לאלוקים אל זרעך אחריך. גם על זה נכרתה הברית. אז זהו, אחיי ורעיי. אני לא צריך להגיע לצפת. אני רוצה לברך את אתכם. שבאמת תזכו, שנזכה כולנו לראות עין בעין בשוב השם ציון. שהמקום הזה תמיד יהיה מקום של השראת שכינה. מקום של שיעורי תורה. מקום של תלמידי חכמים. שתזכו שתמיד הרבנים החשובים האלה ישבו ולמדו פה תורה. שהקדוש ברוך הוא יזכה לראות את הילדים שלכם, עולים עליכם. מגדילים תורה בישראל, אמן ואמן.